שלום ילדים, לי קוראים עדי, והיום אנחנו נלמד ביחד על מטוסים. נתחיל מהחוק השלישי של ניוטון. החוק אומר שלכל פעולה יש תגובה של פעולה אחרת ששווה לה בכוח, אבל בכיוון הנגדי. מה הכוונה? נניח וזה השולחן. היד שלי דוחפת את השולחן. זה הגוף הראשון שמפעיל כוח. השולחן, מנגד, מפעיל כוח לכיוון ההפוך ודוחף את היד שלי בחזרה. הכוחות הם שווים, אבל מנוגדים זה לזה. היד שלי דוחפת את השולחן, והשולחן דוחף את היד שלי. אז איך זה קשור בכלל למטוסים? הכנף של המטוס לא בנויה בצורה ישרה לגמרי, אלא יש לה קצת נטייה כלפי מעלה. ואז מה שקורה, כשהמטוס טס קדימה, בגלל המבנה של הכנף, האוויר פוגע בכנף ויורד למטה. לפי החוק השלישי של ניוטון, שאותו הזכרנו מקודם, יש תגובה נגדית שבעצם מעלה את המטוס ודוחפת את הכנף כלפי מעלה. אוקיי, אז הבנו איך המטוס עולה למעלה, אבל איך הוא טס קדימה? בעזרת המנוע! המנוע של המטוס יוצר זרם של אוויר שפונה אחורה. ושוב, לפי החוק השלישי של ניוטון, יהיה כוח שפועל בכיוון הנגדי וידחוף את המטוס קדימה. אז עכשיו, אחרי שלמדנו והבנו איך מטוס טס בשמיים, בואו נבנה את המטוס שלנו. אז הנה המטוס שלנו, מקווה שנהנתם בעוד סרטון של מדע בבית. ביי!